אהלן ג'מאר, מה העניינים? איזה תימני ופרסי נפגשים בבוקר, אז התימני אומר לפרסי, תגיד, אם אתה יוצא ליער ואתה רואה אריה, תוקף אותך, מה אתה עושה? הוא אומר לו, תשמע, אם אני כבר החלטתי לצאת ליער, אני בטוח אקח איתי רובה, אקדח. אומר לו, התימני, לא, אין לך אקדח ולא רובה, אין לך. אומר לו, טוב, יצאתי ליער, מה, לא אקח איתי סכין, לא אקח איתי מקל? אומר לו, לא, לא מקל ולא סכין. מסתכל עליו הפרס ואומר, תגיד לי, אתם אני קמצל, אתה חבר שלי או החבר של הארי? שיהיה רק בזמחות, יאללה, ביי. עברתי ליד בית הכנסת של אתיופים, ואללה, אמרתי, יאללה, בא לי לסתלבט עליהם, אז התחלתי לצעוק, אברהם, אברהם, יצאו איזה שמונה אתיופים, אמרתי להם, אל תשלח ידך אל הנחל.